שלום, אני אנה, אני קוסמטיקאית פרה-רפואית 15 שנה. אני מנהלת קליניקה של המטרה מדיקל, שמשתמשת במכשור של המטרה-טק. מאז שהגעתי לקליניקה, אני הכרתי את המכשור של המטרה-טק, שהוא למעשה עונה על כל הצרכים, נותן מענה לכל הטיפולים שקיימים פה. זה ממש מכשור כמו קליניקה שלמה עם כל מה שצריך. הופתעתי מאוד לראות תוצאות שאנחנו מגיעים בפרק זמן קצר, בפחות השקעה שדורשת הרבה מהלקוחות שלנו להגיע הרבה פעמים לקליניקה. זה מביא לנו רווח מאוד גדול, ואני ממש ממש מרוצה.